שלום לכולכם ותודה רבה שבאתם לכנס על תקנות סדר הדין האזרחי החדשות. חוץ מהאנשים, כמנהג הקורונה, כמנהג הימים הללו, חוץ מהאנשים שאיתנו באולם, הכנס הזה משודר גם בזום, ויש לנו כבר, אני רואה, למעלה מ-50 משתתפים בזום, ואני מניח שיכנסו עוד, וכמובן הכנס גם מוקלט ויעלה לערוץ היוטיוב של הקריה האקדמית אונו. תודה רבה לכל מי שהגיע פיזית, ואני מבקש מדוקטור אלעד פינקלשטיין, דיקן הפקולטה למשפטים בקריה האקדמית אונו, לפתוח בדברי ברכה. תודה, תודה. שלום, שלום לכולם, כל מי שכאן ומי שמרחוק. אני שמח מאוד לפתוח את הכנס שעוסק בתקנות סדר הדין האזרחי החדשות, ומדובר באירוע מרגש, כי זה גם כנס יסוד מחדש של כתב העת של הפקולטה שלנו, של קריית המשפט, ובעקבות הכנס, בעקבות קול קורא שיצא, גם בהמשך השנה התפרסם כרך שיעסוק ב... התפרסמו בו כל מיני מחקרים ומאמרים על סדר דין אזרחי, כמובן בדגש לתקנות החדשות. אני מבקש להודות לכל הדוברים ולמארגני הכנס, פרופסור עמיחי כהן, שהוא העורך הראשי של כתב העת, ולדוקטור חנן מנדל, שמצטרף אליו לעריכת הכרך, והם גם מארגני הכנס, אז תודה רבה. בהתייחסויות השונות שיש לתקנות, אז נשזרים שני תיאורים שונים של המשמעות של התקנות. אני מתכוון למונחים רפורמה ומהפכה. בדברי ההסבר שפורסמו לתקנות, אז נכתב, אני מצטט, הרפורמה בסדר הדין האזרחי נועדה לייצב הסדר חדש שיהיה בו כדי להחזיר את מעמד תקנות סדר הדין האזרחי ככלי מרכזי וחשוב לניהול סדרי המשפט האזרחיים. בהקשרים אחרים משתמשים במונח מהפכה, והחקיקה מתוארת כמהפכה. מבחינה מושגית יש הבדל בין שני המונחים האלה, רפורמה ומהפכה. רפורמה זה תהליך שינוי שיטתי, אבל תהליך של שינוי איטי, הדרגתי, של סדר חברתי. מהפכה זה שינוי מיידי, שינוי רדיקלי מהיום להיום. עכשיו, אין ספק שתקנות סדר הדין החדשות הן מבשרות שינוי, אבל האם מדובר ברפורמה או במהפכה? מצד אחד, התקנות נכתבו מתחילה ועד סוף, נכתבו מחדש, מההתחלה ועד הסוף, ויש הסדר, יש הסדרים חדשים ומשמעותיים. מצד שני, חלק גדול מהדין והפסיקה בכל מיני נושאים שקשורים לסדרי הדין ימשיכו להיות רלוונטיים. ואם אנחנו מסתכלים על החלק הראשון של התקנות, שמונה את עקרונות היסוד של סדרי הדין, מה שאמור לכוון את ההתנהלות ולשמש לפרשנות, אז עקרונות האלה מוכרים עוד קודם. אין לי ספק שבעוד כמה שנים שנקיים, ואני מקווה שנעשה את זה כאן, כנס מהסוג של עשור לחקיקת, או עשור לתקנות סדר הדין, אז כבר לא נגיד החדשות, אז תהיה לנו פרספקטיבה טובה יותר לדברים, אבל אני חושב שגם במסגרת ההרצאות שלפנינו היום, נוכל לקבל תמונת מבט טובה על המשמעויות של תקנות סדר הדין החדשות. אז אני מאחל לכולנו כנס מוצלח, ואני מזמין את עמיחי כהן, פרופסור עמיחי כהן, העורך הראשי של כתב העת ומארגן הכנס, לשאת דברים, בבקשה. תודה רבה, דוקטור פינקלשטיין, כבוד הנשיא בדימוס, פרופסור גרוניס, כבוד השופט עמית, הדיקן, דוקטור פינקלשטיין, סגנית הנשיא, דוקטור כהן, מרצות, מרצים, אורחות, אורחים, בזום ובפנים אל פנים, מכובדיי כולם. לפני 15 שנה, אני חושב, אז פרופסור שוורץ, שהיה אז דיקן הפקולטה למשפטים כאן בקריה, ואני, שרק ככה
התחלתי את דרכי, קיימנו דיון לגבי המטרה של כתב העת קריאת המשפט. והעמדה של פרופסור שוורץ הייתה שכתב עת של פקולטה למשפטים שרוצה להשפיע על המשפט הישראלי צריך להיות מעין שנתון המשפט הישראלי. לדבר על ההתפתחויות בשנה האחרונה במשפט בכל התחומים. איזו סקירה, מה קרה בשנה האחרונה. אני חשבתי אחרת, חשבתי שיש חשיבות למאמרים שמייבאים תיאוריות מארצות אחרות, מחקרים משוואתיים, מעמיקים, לא דווקא שנדבקים לחידוש האחרון שקרה בתקופה האחרונה. דברים רבים למדתי מפרופסור דודי שוורץ. אחד החשובים שבהם הוא חוכמת, כן, זה ברור, אבל הוא חוכמת הגם וגם. והנה עכשיו שפרופסור, שדוקטור פינקלשטיין, הדיקן, ביקש ממני לשוב לערוך את כתב העת, חשבתי שיש הזדמנות לשלב. גם לקחת התפתחות חשובה מהעת האחרונה, אבל לא לעסוק בה רק בצורה דיסקריפטיבית, תיאורית, מה הנה, מה קרה בשנה האחרונה, אלא גם לשלב אל תוכה זוויות שונות, השוואתיות, אמפיריות, אנליטיות ומקיפות. אז לקחנו את זה בתור דוגמה לנושא שאני חושב ומקווה שכך כתב העת יפעל, לקחת התפתחות חשובה במשפט הישראלי מהתקופה האחרונה ולנתח אותה מזוויות רבות, מקיפות וכולי. בניגוד לכמעט כל המרצות והמרצים היושבים כאן, אני מבין מעט מאוד בסדר דין אזרחי. אני לא יודע אם כבוד השופט גרוניס זוכר, אני מניח שהוא לא זוכר, אבל כשאני הייתי מתמחה במשרד יגאל ארנון, אז הופעתי פעם אחת באיזה תיק, והנשיא גרוניס נתן לי אפילו לדבר בפניו, וזה היה ההתחלה, זה היה התחלה והסוף של הקריירה שלי בסדרי דין אזרחיים. זה לא, יותר מזה אני לא, כן, בדיוק, יותר מזה אני לא יודע. מי שנשא בעול הארגון האמיתי של הכנס והמנוע מאחוריו הוא באמת דוקטור חנן מנדל. אני מבקש גם להודות כמובן לדוקטור אלעד פינקלשטיין שסייע בכל מה שצריך, וכמובן לצוות הקריה האקדמית אונו, הדוברת, איילה רשף וכל העובדים שנמצאים פה היום על כל הסיוע, ואני מקווה ובטוח שיהיה לנו כנס מוצלח וגם שישרת את המטרה של לנסות לנתח סוגיה חשובה שמשפיעה הרבה על עורכי דין במשפט הישראלי. תודה רבה.